קהל מבסוט, אוהב אותו, מכבי על 4-9 מחוץ לקשת, זה 44%. הלך חם. אובר בצד השני ממהר, רוצה 2 for 1. זה גיא חן. מרים לו זריקה על הפרצוף. לא קולע, ריבאונד. רוינה משתלט עליו. גיא, אני אומר לך, הבחור הזה זה ביטחון. פלג רוצה יחד עם חן. גיא, להחזיר את זה לפיגור של פחות מ-30, אולי עכשיו, רוינה! אפננדר! הנה אובר. רוינה, יופי לפלג! לא מצליח לעשות נקודות, אבל כן יש לו ריבאונד, משאיר את הקטנה. עשה לו אסיסט מהאירוע הזה, וגם זה משהו. תל אביבי, אובר. יופי לגיא חן, ששם נכנס בתוך הצבע ואין מפריע. 8 נקודות ו4 כדורים חוזרים. כן, אז קודם כל, 3 עיבודי כדור למישהו שזה מהלך, זה עיבוד כדור, אתה יודע, שלא צריך לקבל. חלק מהעיבודי הכדור שלו זה תוך כדי מסירה. שזה 19%. או בעיה. אין לו פנימה. סלם רוצה את הכדור, אבל... שלושה. שנייה שלו, נכון? שלישית. שלו. שלו. הנה חן. הופה! אתה יודע מי קלה עכשיו להחליט לקשת, בנון שלנט, בלי למצמץ.